איזה ברכה אומרים? איזה ברכה אומרים? עדיין לא נגמור. וקיבלנו אצלך. לא, באמת, איזה ברכה אומרים? שהגענו לזמן הזה. בואו נתכבד בדבריו של ממלא מקום ראש העיר. אפי, בואו, בבקשה. מכובדיי, המשפחה הילה חווה בן משה. ככה בימה אישית, הוותיקים כאן, ותיקי אשקלון, שאני ככה רואה ומכיר, שייסדו את העיר. יש לנו הזכות לקרוא היום רחוב באשקלון על שם שרה ומנחם וקשטוק, זכרם לברכה. שתי דמויות מופת שאהבו את העיר אשקלון בכל מאודם והיו שגרירים נאמנים של הארץ וגם מעבר לים. רבים באשקלון זוכרים היטב את מנחם, סוכן הנסיעות הראשון באשקלון ובכל האזור, שפעולתו הנמרצת חשפה את העיר אשקלון בפני המוני התיירים, סוכנים ונציגי תיירות בארץ ובעולם. מנחם לא הסתפק בפעילות הזו והיה גם אחד התורמים המשמעותיים לאיגודים וגופים ציבוריים ופרטיים באשקלון. בזכות פעילות נוספת שקידם להבאת קבוצה של ארכיאולוגים לעיר, התגלו כאן ממצאים נדירים במהלך שנות ה-90, ממצאים שסייעו לחזק את מעמדה של אשקלון כעיר, בעלת היסטוריה ובעלת אלפי שנים. מנחם עשה את כל הפעולות המבורכות הזו לצד התנדבות למען חיילים באגודה למען החייל ובמשמר האזרחי, שם אני זוכר אותו ומכיר אותו, וכניצול שואה התנדב לספר את סיפור חייו בפני הנוער בבתי ספר ובחיילים בכל רחבי הארץ. אנו זוכרים היטב את שרה וקשטוק היקרה, אשת חינוך מהמעלה הראשונה שגידלה דורות של תלמידים. אף היא לא זנחה את הפעילות ההתנדבות בעיר כאשר נרתמה להתנדבות בבית אבות אלפרין במהלך שנות ה-80. לקחה חלק בפעילות התנדבויות באגודת אנוש בעיר במסגרת רוברים נשים במהלך שנות ה-2000 ולמעשה עד יום מותה. זה אך סמלי שביום אזכרה למותו של מנחם יזכו בני הזוג היקרים לאלה להוקרה שהם ראויים לה. אני רוצה לברך באופן אישי ובשם ראש העיר איתמר שמעוני את בני המשפחה היקרים על יוזמת ההנצחה ולומר לכם מכאן תודה על שנתתם לנו את הזכות להוביל ולהנצח את האנשים היקרים האלה. תודה רבה לכם. אני אח של סורה. אח הבכור. יש פה גם את אחותה, איפה רבקה? אני נוסחה בכל. אחותה התאומה נמצאת. הנה, זאת אחותה של אימא. אחותה התאומה. מה? אוקיי. כן, דברי. תאומה, לא סתם. זהו, כן, אני עכשיו ככה. רגע שנייה. אוקיי. 8 שנים מאז לכתך אימא, 4 שנים מאז לכתך ופטירתך אבא, למרות שאומרים שהזמן מרפא את הפצעים, אתם בליבנו ובזיכרוננו תמיד קיימים. אבא עם החיוך הכובש מלא האור והאופטימיות ונצחי, אמא עם העצות החכמות וההדרכה המרתקת בטיולים. אנו רוצים להודות לכם על היותכם תמיד לצדנו במשברים ובזמנים קודמים, ועל שלימדתם אותנו מהי נתינה בלתי פוסקת לזולת, ומהי אהבת האדם והאהבה הגדולה למדינתנו, אדמתנו וביתנו. אנו נותנים בזאת יתד ומכריזים בזאת על הקמת רחוב על שמכם בעיר אשקלון בארץ ישראל. אוהבים אתכם מאוד מאוד ומתגעגעים מאוד מאוד. בשבילנו אתם מלכי הארץ. חווה, הילה, ירון, משה, ענבר, יעל, יובל, נדב, ניר ורותם. טוב, אני קודם כל מאוד מאוד נרגשת ומאוד מודה לכולכם שהגעתם לפה. אני כבר שבוע
התרגשויות ופרפרים וציפורים וכל מה שאתם מתארים לעצמכם. אני רוצה להגיד כמה מילים על הרחוב. אז בשבילי עצם קריאת שם הרחוב על שם הוריי מקבל עוד שתי משמעויות נוספות, בעצם סגירת מעגל מעבר לתרומה האדירה שלהם לעיר שנזכרה כאן. המשמעות הראשונה היא החזרת הכבוד האבוד שלהם בערוב ימיהם, בעיקר של אבי. והמשמעות השנייה היא בעצם תחושת ניצחון על הנאצים ושותפיהם, יימח שמם, על ידי הנצחת שם משפחתו של אבי וזכרם של יקיריו שנספו. לא רק שהצוררים לא הצליחו לחסל ולהשמיט את זכר המשפחה ובעצם את זכר הקהילה כולה בעיירה הפולנית פלודאבה, אלא שבניה המשיכו וממשיכים להטביע את חותמם ובגדול. ויש אורח הכבוד שלי בעצם, איפה מנחם? איפה מנחם? מנחם פה. מנחם הוא בן של שכן, בן עיירה של אבא, שבעצם תפקד ממש עד לאחרונה, נכון? כאחד מראשי השב"כ הבכירים. ואני גאה, אני ממש מתרגשת שאתה נמצא כאן איתנו. אני רוצה, שנייה, בעצם התחושה היא שזאת תקיעת יתד, שזכרם לא יימחה, ושאנחנו מנציחים אותם לא רק בפועלם, אלא גם אחרי מותם, ושמם ייזכר לעד. זהו. אז עכשיו אני אתן לדודה שלי, אחותה התאומה של אימא, להגיד כמה דברים. התרגשותי גדולה מאוד לרגל הצבת השלט לרחוב שינציח את שרה, אחותי התאומה, או מנחם היקר, שהלכו איתנו ללא עת. בחסרונם יצר חלל גדול וכאב רב. כשעולה זיכרונם ברוחי, אני רואה בחזיוני את אברהם אבינו, שהיה דמות לחיקוי בקבלת אורחים. הם לא ערכו באוהל, אלא בבית גדול ויפה ומרווח, שרכשו ב20 אצבעותיהם. והעיקר שאני רוצה להדגיש, הוא הלב הגדול, הרחב והפתוח שלהם. ילדיי ונכדיי ראו בביתם דגם לחיקוי של הכנסת אורחים, ואימצו ומאמצים את דרכם, ושומרים זיכרון זה, זיכרון יקר זה. אני בטוחה שהעיר אשקלון הפיקה רבות מתרומתם לעיר, שכה אהבו והיו שותפים להקמתה ולהתפתחותה. מתוך אהבה לארץ ישראל, הם נשארו כאן, אהבו את ביתם באשקלון ונשארו ברגבי אדמתה. תודה לכל השותפים לקריאת הסדרה על שמם ובלשמירת זכרם. יש לי תודות. אז אם יש עוד מישהו שרוצה להגיד משהו לפני התודות? טוב. אז ככה, אני רוצה להגיד שאין כמוך. אני רוצה להודות מקרב לב, קודם כל לאנשים המדהימים בעיריית אשקלון, שבלעדיהם כל זה לא היה קורה. ראש העיר לשעבר בני וקנין, שממנו זה בעצם התחיל, עוד בקדנציה שלו. גברת איריס לוין המדהימה מאגף התכנון, שהייתה איתי ככה לאורך כל הדרך בקשר. היא אמרה שהיא תגיע ואני מבינה שלא הגיעה, אז לא רואה אותי פה. עורכת דין שגית טובי ממחלקת נכסים. עורך דין שלמה פרץ, התובע העירוני. מר שמעון זליג מיחידת דרכים ותעבורה. ראש העיר הנוכחי ולשכתו, שבמשמרתם הרחוב הזה הוקם. ואני אוסיף כאן את מר אפי מור, ממלא מקום ראש העיר,
ואת רועי, ואת איציק, ואת כל מי שהצטרף אליכם מהעירייה. אני ממש מודה לכם בשמי ובשם כל המשפחה. כמו כן, רוצה להודות לאלו שליוו את הוריי באשקלון לאורך הדרך המקצועית והחברתית. לכל צוות אשקלון טורס הנאמן והמסור, צוות המורים והמורות שעבדו עם אמי מעל 30 שנה, בעיקר בבית הספר התיכון המיתולוגי השם טאגר, אנשי מחלקת החינוך בעירייה שעבדו לצד אימא, שרובם, חלקם לפחות, אלה שהיו ממש בקשר רציף איתה, אינם כבר איתנו. כן, אבל אני מכירה את... נכון, ואת... איך קראו לה? מזכירה משהו. החברים הגיבורים של אבא, יוצאי השואה, ויש לנו כאן נציגה נאמנה, איפה סאלה? היא ממולך. איפה סאלה? המקסימה. החברים הטובים מאשקלון, ובראשם דרורה אונטרמן, ולציונה ליבוביץ', אשר היו עם אימא גם ברגעים ובשעות הקשות עד מותה. חברי גרעין גאולים ששמרו עם אימא על קשר אמיץ כל השנים, והשבוע יצא ספר שכתב אחד מבני הגרעין על כל תולדות הגרעין, ואני הייתי ביחד עם דודה שלי בטקס, והיה מאוד מרגש. אמא מוזכרת בספר. לאמא הרבה, נכון. לבני ובנות הקהילה הקונסרבטיבית המיוחדת במינה, שהוריי היו חברים בה. לחברים ולחברות המדהימים והמקסימים שלי, שיש פה באמת נוכחות מאוד גדולה שלהם, אשר זכו להכיר את הוריי בשיא תפארתם. לשכנים של ההורים שלי לאורך כל הדרך, וכמובן המשפחה המורחבת, קודם כל של אימא, שהיא המשפחה הכי מושלמת שיש, שממנה למדתי איך צריכה לתפקד משפחה גם בזמנים הטובים וגם בזמנים הרעים. אני אוהבת אתכם אהבה גדולה. את המשפחה המעטה והנהדרת של אבא, בני הדודים שעלו לארץ לפני המלחמה וקיבלו ואימצו את אבא באהבה בבואו לבדו לארץ. הבני דודים אינם איתנו, אבל בניהם ובנותיהם נמצאים כאן. איפה גיורא, אורי, זיווה, איפה אתם? אורי. רגע. למשפחתו היקרה של בעלי שהגיעה לכאן. אנחנו מתקרבים לסוף, ואני רוצה להודות לאחי ולאחותי האהובים, שהשכילו ביחד איתי למלא את צוואתה הבלתי כתובה של אימא, ולשמור יחד איתי על משפחה מאוחדת ואוהבת. ולסיום, אני הכי מודה למשפחתי האישית, לבעלי הצדיק, ירון, באמת צדיק, שהיה החתן הכי מושלם שאפשר לאחל, ואשר בזכותו ההורים שלי שרדו ימים קשים מבחינה כלכלית, ולא נזרקו לרחוב, פשוטו כמשמעו. ובהמשך תמך בי לכל אורך הדרך בהתמודדות שלי עם מחלתם. ואחרונים חביבים, אני מודה מאוד לילדיי המדהימים, ענבר, יובל ונדב, הנכדים הכי מושלמים שיש, אשר אהבו ודאגו ועזרו וסעדו את הוריי בזקנתם ותרמו לאיכות החיים שלהם. מאחלת לכולכם, ובעיקר לי ולירון, נכדים כאלה. אני רוצה לעשות לכם שנייה, רגע. תודה לכל אחד ואחת מכם שטרחתם להגיע למעמד המרגש הזה מכל קצוות הארץ,
ואנחנו תכף מזמינים אתכם להתכבד. מי רגע, שרוצה לפני תמונה... זה תמונה. הילה, אני אפי, רוצה לומר בבקשה. רק משפט אחד. כן. התודה הכי גדולה מגיעה להילה, שבזכות המאמצים הבלתי נלאים שלה, אנחנו עומדים פה היום להנצחת הרחוב על שם אחותי וגיסי מנחם. התודה הגדולה ביותר להילה. שכוייך, שכוייך. היה מגיע להם. רוצה תמונה? אמא שלך נולדה. אפי, בואו בבקשה לכאן לתמונה עם האחים, משפחה, גם אתם יכולים להצטרף לתמונה.